היי, הסרטון הבא יהיה על גבול של פונקציה, הפעם נראה כפל בצמוד, אז בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא חשב את הגבול אם קיים של לים x שואף ל-1 של x בריבוע ועוד x מינוס 2, חלקי 4 מינוס שורש של x בריבוע ועוד 4x ועוד 1. טוב, בוא נציב קודם כל x שואף ל-1, נציב פה 1, יצא לכם 0 חלקי 0, גבול לא מוגדר. 0 חלקי 0 זה גבול לא מוגדר. בסדר. עכשיו, אחרי שיש לי גבול המוגדר, אני מנסה לחפש תבנית, ואני שם לב שבמחנה יש לי משהו פחות שורש. משהו פחות שורש, או שורש פחות משהו, או שורש פחות שורש, במקרה של גבול המוגדר, מושך אותי לכיוון של כפל בצמוד. אז בואו נעשה את זה, אם זה מושך אותנו לשם. מזכיר לכם שאם יש לי 4 מינוס שורש, אז הצמוד שלו זה 4 פלוס שורש. לא לשכוח, בסדר, אני אכפיל פה בצמוד, בגלל שאני מכפיל במחנה, אני גם מכפיל במונה, כי אסור לי לשנות את התרגיל. אז אם הכפלתי בצמוד במחנה, אני גם מכפיל את אותו דבר במונה. הנה, עשיתי את זה. זה הכפל בצמוד. ומה היתרון של הצמוד? הרי יש לי פה A מינוס B, A פלוס B. ואני מזכיר לכם ש-A מינוס B, A פלוס B זה כפל מקוצר. זה A בריבוע מינוס B בריבוע. אז עכשיו מה שיקרה, בגלל שיש לי a בריבוע מינוס b בריבוע, ברגע שאני אפעיל על שורש ריבוע, זה יבטל את השורש, אז אני אוכל לכנס איברים, אז אני אוכל אחרי זה לצמצם איברים, ואז אני אוכל לחשב את הגבול. אז בואו נעשה את זה, רק נתחיל עם הפתיחה עם הכפל המקוצר. אם זה a, אז a בריבוע זה 16, אם זה b, אז בואו שנייה את המינוס, אז b בריבוע זה פשוט להעיף את השורש. בגלל שיש לי מינוס לפני, אז זה כאילו מינוס, ואז הריבוע העיף את השורש, שימו סוגריים, ותפעילו את המינוס על כל חלק בנפרד פה. אז יהיה מינוס x בריבוע, מינוס 4x מינוס 11, זה מה שקורה לי במחנה, במונה פשוט רשמתי מה שהיה כתוב לי מלכתחילה, אחרי ההכפלה בצמוד, ועכשיו בואו ניכנס ונצמצם. אז הכינוס 16 מינוס 11 זה 5, עדיין לא הצמצמו לי דברים, נשאר לב שאני מציב את האחד, החלק הזה לא מתאפס, מה שגורם ל-0 חלק 0 זה החלק הזה והחלק הזה. בואו ננסה לצמצם אותה, בשביל זה בואו נעשה טרינומים בשניהם, אז נגיד כאן תוציאו גורם משותף מינוס 1, כי אני יותר אוהב לעשות טרינום שהמקדם של x בריבוע הוא 1, אז תוציאו פה מינוס 1 גורם משותף, אז יהיה מינוס x בריבוע ועוד 4x מינוס 5, ועכשיו בואו נעשה טרינומים. אז פה הטרינום קל לראות זה x ועוד 2x מינוס 1, פה הטרינום קל לראות זה x ועוד 5x מינוס 1, אל תשכחו שיש פה מינוס לפני. עכשיו בואו תצמצמו את ה-x מינוס 1, מצוין, ואנחנו עם הגבול של x ועוד 2 כפול 4 ועוד שורש x בריבוע ועוד 4x ועוד 11, חלקי מינוס של x ועוד 5, שאני מציב 1, פה אני מקבל 3, פה אני אקבל 4 ועוד, תעשו שורש של 16 זה גם 4, אז זה 4 ועוד 4, שזה 8, אז יהיה 3 כפול 8, חלקי מינוס 6, עוד קצת צמצום, זה יוצא לנו מינוס 4, וזה מסיים לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.